השם. וואו. אני גורר אתכם לפעולות כי שי לא השאיר לי עוד ברירות. אני גורר אתכם לפעולות עד שיחתום על 60 שעות. אני חושב שזה מוגזם, כולנו משקיעים, כל החניכים נשארים בבתים. איך זה ייגמר? עוד אין לי פתרון. החניכים חושבים שהם גרים בעצמון. אם כזה רק אז תותח אני רגוע, שלא תעזוב בעוד שבוע. תיזהר הוועדה מאחוריך, יש לי הרגשה יצאתי פרחה. ההורים זה מגוחך, כל היום תלונות, מתקשרים כל הזמן בשעות לא שפויות. לאן אני אברח אם אין פה חניכים? בסוף אני נשאר ומדריך את החזירים. מנופניקים תתחילו להרגיע, כל מה שאתם עושים זה להפריע. זוכרים אותי לפני שנתיים, זה היה בדיוק לפני חודשיים. חצי שנה אני גורר אתכם לפעולות כי שי לא השאיר לי עוד ברירות. אני גורר אתכם לפעולות עד שיחתום על 60 שעות.